שלום לכולם, בשיעור הקרוב נדבר על ה-TestNG והסילניום כמו שדיברנו בשיעורים האחרונים ובעצם נסיים את השלב של הסילניום הבסיסי. רציתי בשלב הזה שכבר אנחנו מסיימים את החלק הבסיסי של סילניום להכיר את היכולת שלנו לעבוד עם המתודות סטטיות בתוך הטסטים שלנו ב-TestNG. אז בואו נראה למה אני מתכוון כשאני אומר לעבוד עם המתודות הסטטיות ב-TestNG. אז ראינו שאנחנו יכולים לשלב את ה-TestNG ואת המבנה שלו, את האנוטציות שלו, את ה-Before Class, Before Method, את הטסטים במערכת של הסלניום, את ההכרזה על ה-Web Driver והעבודה איתה. ועכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות בעצם זה להשאיר עוד יותר את הטסט שלנו ולשלב איתו מתודה סטטית שתהיה עזר מבחינתנו utility של הטסטים שלנו ונוכל להשתמש בה שוב ושוב. תכף נראה דוגמה בדיוק ספציפית למה אני מתכוון כשאני מדבר על מתודה סטטית לשימוש חוזר בטסטים שלנו. אז בואו נלך לסביבת עבודה שלנו ומיד נראה את הטסט שלנו. בטסט הפשוט שעשינו אנחנו לחצנו על הלינק הזה של הקלנדר, נכנסנו לאתר של ה-time and date והלכנו לחצנו על הקישור של הקלנדר וכאן בדקנו בעצם רק את ה-URL, אם ה-URL נכון, זה אחד הטסטים שיצרנו. אבל בואו נניח שאנחנו לא רוצים להסתפק רק בבדיקה של URL אלא רוצים לבדוק את התוכן של האלמנטים, לדוגמה את התוכן של הטבלה של התאריכים. דוגמה, יש לנו את הטבלה הזאת שהיא בעצם מכילה בתוכה את הטבלאות שאנחנו רואים אותן פה. אוקיי? אז בואו נגיד שאנחנו רוצים לדעת כל מיני דברים בתוך הטבלה הזאת, אבל הדבר הראשון שאנחנו רוצים לראות, אני מסמן אותה בעזרת ה-Inspect Tool של החום, אני רוצה לוודא שהיא קיימת בדף. אז איך אני אעשה את זה בעצם? אז אני אראה דוגמה אחת של מתודה שבעצם התפקיד שלה זה להחזיר true או false לפי האם האובייקט, אותו web element, קיים בדף או לא. איך אני אעשה את זה ואיך אני אשתמש בזה שוב ושוב בטסטים שלי, אני מיד אראה את זה ואדגים. אבל שוב אני חוזר על הדוגמה, הרצון שלי זה לוודא שאני באמת רואה את הטבלה הזאת בתוך הדף שאני בודק. אז בואו נלך לטסט שלנו. יש לנו טסט, יצרנו טסט ב-TestNG והכרזנו על Web Driver כמשתנה כללי שמוכר בכל הטסטים שלנו, יש לנו את ה-Before Class והכרזנו בתוכו על הדרייבר שאנחנו רוצים לפי משתנה שקיבלנו מבחוץ, ויש לנו פה את ה-Before Method שזה ה-Get URL שכל פעם לפני כל טסט וטסט היא תבצע התחול של ה-URL ותעשה get ל-timeanddate.com, ופה יש לנו את הטסט עצמו מן הכרזה של System Out Print Lan טסט, את השם של הטסט, נשנה את זה לטסט אחד, ופה יש לנו לחיצה על הקלנדר, אותו לחיצה על הכפתור שראינו, זאת אומרת אנחנו מהמקום הזה מבצעים את הבדיקה הזאת, אנחנו רוצים לוודא שהקלנדר קיים ואני רוצה לוודא עכשיו שהטבלה של התאריכים נמצאת. אז אוקיי, אז אני ממשיך את הטסט שלי, הטסט לחץ על קלנדר, על הלינק טקסט, לפי הלינק טקסט, מחכה שתי שניות ובודק את ה-Current URL, אני רוצה להוסיף עוד אסרט שמוודא שטבלת הקלנדר קיימת. אז לצורך כך אני ארצה לבנות מתודה שבודקת האם האובייקט קיים. אז אני יכול לבצע את ה... פעולה בדרייבר, נקודה find element by id ואני יכול לציין פה את השם של ה-id, את אותו id שאני רוצה. אבל הבעיה בצורה הזאת היא שכל כישלון בעצם אני אצטרך לעטוף אותו בטריי וקאץ', כי אם זה לא יהיה קיים זה יוציא הודעת שגיאה. אז בואו נראה is display, זה יחזיר לי true במקרה שהוא קיים, אני מכניס אותו לתוך פעולת assert
את הוידאו שאני עושה, וכאן אני סוגר את זה. אוקיי, אז כל עוד זה ככה, זה צריך להיות בסדר. בואו נעשה קומנט על הסרט הראשון, נריץ את זה ונראה שזה מזהה את הטבלה שלי ואכן עובר. ואני אגיד אז למה אני לא כל כך אוהב את הפתרון הזה של שימוש במתודה is displayed. בואו נראה את הטסט. ונראה שהכל היה בסדר, אבל בואו נגיד שבמקרה הטבלה לא תהיה, או שהיא תקבל ID אחר. נגיד אני משנה את ה-ID, מה יקרה אז? בעצם מה שיקרה זה שהטסט לא רק שיחשל, אלא יהיה גם exception. זאת אומרת, is displayed לא יודע להתמודד עם מצב שהוא לא מזהה את ה-web element, ומצפה שאנחנו נתפוס את ה-exception, את הקריסה הזאת, בטריי וקאץ', אבל הרבה פעמים אני לא ארצה להשתמש בטריי וקאץ' על כל הסרט והסרט, בכל בדיקה ובדיקה, ולכן הייתי רוצה איזושהי מתודה אחרת שמבצעת את התהליך בצורה תקינה. אז אנחנו עדיין בטיימאוט שהוא מחכה ל-Web Element, הוא לא מוצא את ה-Web Element ב-ID שנתתי, ולכן הוא עדיין מחכה, ותכף הוא יעוף וייתן לנו את האקספשן שהוא לא מצא אותו. כן, הוא נפל, ואנחנו רואים באמת שיש אקספשן של element not found, unable to locate element. זה לא בדיוק מה שאני רוצה, אני רוצה שתהיה נפילה יותר מסודרת, בדיקה יותר מסודרת, ולצורך כך אני אשתמש במתודה חיצונית. אז מתודה חיצונית סטטית, אנחנו מתחילים לעשות אותה בקלאס נפרד, אז אני מקיש מקש אם אני על הפקאג' new class, ואני אקרא לקלאס הזה utility. לא צריך את ה-public static void main, ויש לנו את הקלאס הזה utility, ופה אני אוכל להכריז על ה-public static boolean, ואני אקרא לזה is web element exist. אוקיי, כי לפעמים אני ארצה שפשוט לקבל חיווי של בוליאני האם האלמנט קיים או לא, זה הכל. ולצורך הבדיקה אני אצטרך את המזהה של אותו web element. איך אנחנו קוראים למזהה של אותו אלמנט? by. זה אותו אובייקט שאנחנו צריכים כדי למצוא את ה-Web Element ולהחזיר חיווי האם הוא נמצא או לא נמצא. ועוד דבר שאנחנו צריכים זה Web Driver. זאת אומרת, אנחנו צריכים לקבל כדי להפעיל את המתודה הזאת שני אלמנטים, שני אובייקטים, אחד זה by, תכף נראה איך אנחנו משתמשים פה, ואחד זה Web Driver. ואנחנו פה מתחילים את המתודה שלנו. בואו נראה. אוקיי, נעשה Web Driver, עיוו של ה-Web Driver מהסלניום, ואנחנו צריכים לעשות עכשיו איזושהי פעולה של ספירת אלמנטים. איך אני עושה את זה? List של Web Element. תכף אני אסביר מה אני עושה, וכרגע זה הליסט שלי שווה driver.fileElements, ואני אשתמש פה בזיהוי שלי ב-by. זאת אומרת, אם אני מוצא את אותו web element, אז אני אוכל להחזיר true, ואיך אני מוודא שב...